כן, הרב אלי. בואו. שלום לכולם. כן, כן. רק... תנו רבנן. ו70 איש מזקני ישראל. אתם יודעים, סתם שתדעו, שאין דבר בעולם פחות מ70. למה בני ישראל היו צריכים להיכנס 70 איש למצרים? למצרים, כמה הם היו? 69. יוכבד נולדה בין החומות. למה היא הייתה אמורה להיוולד בין החומות? מה יש? תיוולד עוד שעתיים, מה קרה? לא, כי צריך 70. אבל מה מיוחד ב70? כי 70... לא, כי אין, איך קוראים לו? אברהם אבינו, יש 70 שרים. וה70 שרים האלה הם של אומות העולם. צריך כל יהודי אחד כנגד אחד. בואו, תנו רבנן, שנגיע לחלק הקבלי נדבר אנגלית. תנו רבנן ב70 איש מזקני ישראל. למה לא נתפרשו שמותם של 70 הזקנים? למה לא אמרו מסעוד, אהרון, דוד? מה יש? כן, דנינו, כל אלה, מה יש? לומר לך שלא יאמר אדם פלוני כמשה ואהרון הוא, פלוני כאלדד ומדד. אתם יודעים הרבי יהושע מה זה המילה אלדד ומדד מתנבאים במחנה? דבר ראשון, אתה יודע שהם אחים של משה. כן. האמת היא שזה קשה ללמוד עליהם. למה נשמה? כי יש פה חצי שנה, מתי הספיקה? אתה צריך לחכות 3 חודשים. לגבי ההולדה? כן, בוודאי. עכשיו, מה זה המילה אלדד ומדד? זה למדנו פה ופה. יפה מאוד. יפה, אתה רואה מה זה? אלדד? לא, השם ש... בואו, חבר'ה, בואו לא נסתבך. השמות הפרטיים, שמות. איך קוראים לזה? כוס. האם גם על כוס אפשר להלביש עוד משהו? זה מה שאתה אמר. לרמז דבר. אז אלדד זה השם שלו. שלום אלדד, מה שלומך אלדד? שלום רבי חיים. מה שלומך? ידעת למה קוראים להם אלדד ומדד מתנבאים במחנה? אלדד ומדד, דד. מה זה דד? דד. מה זה דד? בגלל שיצא לך המילה דד. אלא? הוא דיבר על זה פעם שעברה. לפני כמה שנים. שלום הרב. דווקא שיש אוכל על אנשים. לבריאות, לבריאות. אלדד, מה זה המילה אל? בואו חבר'ה, מה? זה נשמע בתוך חייל של דייגו, גבריאל. בבקשה. אם ירצה השם יתברך. תראו, אלדד, אני פעם אמרתי קדיש. אמרו לי, למי אמרת קדיש? אמרתי בשביל עצמי, מה הבעיה? זה לשבח את הקדוש ברוך הוא, מה? אנשים לא יודעים, אנשים חושבים שהקדיש הוא על המת. זה לא נכון. הקדיש הוא לא קשור למת. חושבים שהקדוש ברוך הוא גם יתום. כן. לפני עלינו שבח. לא, חבר'ה, הקדיש הוא סך הכל שבח. שאתה משבח את הקדוש ברוך הוא, והשבח, הזכות של השבח הולכת לאותו מוישה בן חנה. מחילה רגע, שאלה קטנה. אז למה אם ככה אדם צריך לבקש רשות מההורים שלו, אם יכול להגיד קדיש? זה בגלל שזה רגשי, ואנשים בעדים אמרו עליי ככה, בטח אני מתכוון. אז זה נקודה. אתה רואה שזה נקודה? לא הבנת, אבל זה לא נקודה, זה שטויות של אנשים. זה הלכה? לא. תבקש רשות. כי ההלכה מתעסקת גם עם רגשות. לא, למשל, אני בבית שלי לא מרשה לילדים לעמוד בשביל אבא שנכנס הביתה. הוא קורא ספר, הוא משחק ביליארד, כדוגמה, אבא נכנס, או סבא, אל תקומו. אבא, אבל כתוב בהלכה, אני מוחל לכם. הגמרא אומרת, אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. מה, תגידי מה לעשות או מה? מחילה רגע, עכשיו, אבא הבן שלך פה יושב איתנו, אבל עכשיו הוא נכנס, אתה מוחל לו. הוא יושב כאן, אתה נכנס. אני יודע עברית, אני לא צריך לצייר לי. נו מה? כן? עכשיו, הוא צריך לקום? לא. הוא אמר מראש כבר. הוא חייב לקום. לא. אני אבא שלו? כן. אני לא מדבר רב ראשי, אני לא רב ראשי, אני לא רב עובדיה. בבית. אני כל כולה שושן. בבית. אתה רוצה להגיד יש הבדל בבית כנסת לכאן. אני לא מוכן, חדר דברים ממני, זה לא ממני.
זאת אומרת, בגלל שיש פה אנשים, מה יגידו? אתה אומר, הבנתי, אתה בגלל זה אמרתי, אתה מבדיל בין בית לבית כנסת. זה מה שאני אמרתי עכשיו. לענייננו חברים, אלדד ומדד, אלדד ומדד, מתנבאים במחנה. אלדד ומדד מתנבאים במחנה. מה זה אלדד ומדד מתנבאים במחנה? זה הכוונה אל, מה זה המילה? איפה שתפגשו רבותיי את המילה אל, חסד. ממיוד? זה בינה. זה בינה, זה יותר חזק. יפה. אלדד, זה הדד הימני. מדד, תיקחו תינוק, תיתנו לו לשתות, שלום הרב ארז. תיתנו לתינוק הרב ארז לשתות, איפה יותר מתוק לו? בימין. למה? כי הימין תמיד הוא הנותן, הוא המעניק. אז הנה אמרתי לכם, כתוב בספרים, רבנו הארי, אלדד ומדד מתנבאים במחנה. זה כל הזמן צד ימין, אפילו עם האישה השמאלית. אני חושב גם, אבל אל תעמידי בשאלות של רבי ירמיה. אתה מכיר את רבי ירמיה בגמרא? שלא תהיה שמאלני. קדימה בוא. מה? פלוני כמשה ואהרון הוא, פלוני כאלדד ומדד הוא, פלוני כנדב ואביהו הוא, ואומר, ויאמר שמואל אל העם, אשר עשה את משה ואת אהרון, השם אשר עשה את משה ואת אהרון, ואשר העלה את עבודיכם מארץ מצרים, ואומר, וישלח השם את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל. ירובעל מזה גדעון. ולמה קוראים לו ירובעל? שעשה מריבה עם הבעל. אתם יודעים, השבוע היה לאברהם אבינו, אמרו הרועים שלא יהיה ריב ביני ובינך. כן? אז החגה אמר, למה תהיה לנו מריבה? מה ההבדל בין ריב למריבה? ריב זה אחד, מריבה זה שניים. לא, מריבה מולידה. אישה מולידה. אז ברגע שיש הולדה, ק"י"ב. ק"י"ד, סליחה. ק"י"ד, צד שמאל. אז המריבה היא המולידה. בואו חברים. בדן זה שמשון. ולמה נקרא בדן? דאתם מדן. יפתח כמשמעו ואומר, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו, שקל הכתוב שלושה כלי עולם כשלושה חמורי עולם. אצל הקדוש ברוך הוא לומר לך ירובעל בדורו כמשה בדורו. היום בימינו קחו רב ראשי לישראל היום וקחו את משה רבנו בזמנו, אותו דבר. תש"פ נגיד היום, זה מי היום? רבי דוד יוסף, הבן של הרב עובדיה. אז בשבילנו יכול להיות, אני לא יודע, לא מכיר אותו הרבה, אין לי זכות לדבר. קחו אותו, שימו אותו ליד הגאון מבינה, לא יודע. פרופורציות. אומר לך אדוני לא נכון. כל אחד ואחד, שלום הרב אלי, כל אחד ואחד הקדוש ברוך הוא, שלום הרבי יעקב, כל אחד ואחד השם מוריד אותו לפי הרמה שלו, לפי הסגנון של אותו דור. אתם ידעתם פעם, סתם בשביל שתבינו, ידעתם פעם יכול להיות בית העלמין כולו, בית העלמין ענק, ענק בית העלמין. כמה יש כאן מתים? אלפים. אלפים. ואני אומר לכם, אחד. מה? מעין הרע. לא ממה מתו. לא ממה מתו. כמה מתים יש כאן? אתה רואה 1, 2, מחלקה א', מחלקה ב', אזור ג'. כל אלה נשמה אחת שהתחלקה לאלפי ניצוצות. הרי כמה עם ישראל יצאו ממצרים? 600,000. כמה אנחנו היום עם מעל 14 מיליון. איך לידם מ-600,000 ל-14 מיליון? חלק. תשובה ניצוצות. הבנתם? אוקיי. עוד מעט תזכירו לי את המילה הזאת ניצוצות, ואני אלמד אתכם משהו ענק שאתם לא ידעתם. בואו נראה, שלום הרב שייקה. בדן
כדורו, כאהרון בדורו. יפתח בדורו כשמואל בדורו. לומר לך, שימו לב, שאפילו קל שבקלים ונתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאדיר שבאדירים. אם הבית כנסת שלכם החליט שהרב שלכם הוא הרב בוזגלו, נגמר. מי הוא? מה הוא יודע? הוא לא מבין ברב עובדיה. הלו. אם מוחלט שהוא המנוי, נגמר, הוא המנוי. דף ק"ד. בדורו, כאברהם בדורו. לא, שם הם היו קרובים אחד לשני. אנחנו מדברים על דור רחוק. כמו אני ואנחנו, הדור שלנו, תש"פ, כדור של הגאון מווילנה. אבל נוח צדיק היה. זאת אומרת, זה בדורו. אז למה יש כאלה קבעו אותו לגנאי? זה גם בשאלה שלי. לא, זה משהו. זה כבר לא קשור לנושא שלנו. למה הוא לגנאי? יש כמה וכמה הסברים. אם קראו בתורה... מה זה המילה צדיק ותמים? אבל חבר'ה, אנחנו עכשיו לא בשיעור של חומש. ידוע, אתם יודעים מי זה הגלגול של נוח? חיים. משה. מה, הבל לא? של משה. הבל? לא. לאט. משה דקין אותו. משה? איך כותבים את המילה משה הרב? מם שין מם שין ה' מם משה שין שמואל. לא. שש הבל. הבל. לפעמים אתם לא יודעים, למשל, משה רבנו, מה הוא תיקן? חטא האדם הראשון. את חטא נוח. אמר לו, מחנינה מספרך אשר כתבת, מחנינה נוח. אני לא יודע אם אמרתי לכם שבוע שעבר, אני לא זוכר כבר, כשאני אומר משהו אני כבר לא. כתוב אלה תולדות נוח, כמה אותיות זה נוח? הלו? רק לזוז. שתיים. המילה נחש? 3. מה משותף בין נחש לנוח? נון וחטא. שתי אותיות, נון חטא. רק השין יש לנו. מה, אמרתי לכם איזה שבוע זה? גם שין. שין זה 3. שושן שאל אתכם, אמרתי לכם שבוע לא שעבר? זוכרים. שין תת נון. אמרתי לכם, שתתנו? לא, זה מסתדר גם עם אותו העניין. זה יוצא חטא. לא. אתה מדבר על המילה חמאס? כן. לא, על מה אתה עכשיו מדבר? על המילה חמאס? לא. נוח, הנון חטא, באה מהקליפה של הנחש. ומה התקנה שלו? ונוח מצא חן בעיני השם. חן, מה זה חן? הפוך מנוח. זה גם נוח. אז מה ההבדל? אז מה יש כאן לתקן? מה עשית? תשובה, נון חטא, האותיות הולכות ויורדות. נון חטא. וזה עולה. אבל חן, התיקון הוא עולה. קחו את המילה אבנר. א', עולה לבית, עולה לנון, עולה לרש. יש הבדל עצום בין כל מיני אותיות. עולים, יורדים, עולים. הסברת את זה שבוע שעבר. כן, דיברנו על זה. דיברנו. אז נוח זה מלשון התיקון שלו. גמרנו. עכשיו, אז משה רבנו, כמה זמן היה חי משה רבנו? 120. למה 120? 40. שלושה דברים. משה רבנו התפלל עליהם, כנגד מי לא התפלל? נוח. למה שאלו את נוח, למה לא התפלל? איך אמר לו הקדוש ברוך הוא? רעיה שתיה. שואדה בעברית רעיה שתיה? מנהיג. רועה שוטה. למה אתה קורא לי שוטה? מה קרה? מה, אחרי שיצאת מהטבע, אתה מנסה לבנות לי מזבח ולשחוט? למה לא התפללת לפני? באמת, נוח, למה לא התפללת לפני? תספר לנו בשקט, בגלות. תגיד לי, למה נוח באמת לא התפלל לפני? חשב לא יעזור. כי אמר, הוא אדוני, צריכים 10 אנשים בשביל להתפלל. כמו שהיה בסדום. אבל כמה הם היו? 3 נשים, 3. דבר!
3 נשות, 3 בנים, נוח ואשתו. בנוח ואשתו, 8. חסר לירה, זה שגב. אבל לפי מה שאתה אומר, הבנת? חסר 2. בתקופה הזאת לא קיבלו תורה ולא כלום. אין קשר לתורה. איך? אז לפי דברך, אברהם אבינו היה דתי? לא. לא היה דתי? לא, מה זה לפי דעתי? רפורמי הוא היה. לא, רפורמי זה לא זה, אני אומר, הוא הלך לפי מה שאמר. התורה מתי קיבל? יכול להיות שהוא קיבל את התורה... הגמרא אומרת, כליותיו של אברהם אבינו היו אומרים לו עצות. למה? הוא ראה, הרי יש שאלה. בסדר, אני לא רוצה לסבך אתכם, סתם חבל לי על הזמן. אברהם אבינו פגש את שם. הוא היה איתו? בן כמה היה אברהם אבינו שנוח מת? 58. נוח. בעניין נוח. תזכרו, אברהם אבינו עשה היום יום הולדת היום בגיל 58, הלווייתו של מורנו ורבנו נוח הלך לעולמו. נוח אז בזמנו בגלל האקלים היו חיים 900, 800. היום בגלל שהאקלים מתקלקל, שאתם ראיתם בתורה כל עוד יום ולילה, קיץ וחורף לא ישבותו. מה פירוש המילים? שיחקו עם המערכת. אתה כאילו המערכת עובדת ואתם לא מבינים. הכוונה האקלים אוכל אותנו לאט לאט הרוח, הגשם, ויורסת את האדם. מה? זה זה השם. הגזירה של השם שהוא אמר, בגלל שהוא... אז לא יודע, ואז הכלי פחות הרס? הכלי היום, האקלים היום, למה היום בן אדם חי רק 120 גג בשגם ובשר? בגלל האקלים? בגלל האקלים. זה הכוונה של הסוד העמוק לאט לאט. תאכלו אותי לאט לאט, לא לאכול אותי מהר. אם הוא סגור בחדר כל היום... אם הוא סגור בחדר, אז האקלים לא... לא, זה לא קשור, האקלים הוא לא קשור לשם. האקלים היום הכל מעוות. אני עומד כל היום בשמש, אז אני בכלל... לא, חבר'ה, לא מדברים פה על יחיד ויחידה, איך אומר הגשש? הוא יחיד, אני יחיד, אצלנו יחידה. לא עזר. מדברים על המהות, גמרנו. עכשיו, נוח לא התפלל עליהם. בא משה רבנו והתפלל עליהם 3 פעמים. לא ויתר, עד שהשם יתברך אמר לו, סלחתי כדבריך. אז זה התיקון של נוח. כמו מנינווה, שהוא אמר לנו תלך לשם. כן. בדרך אגב, לא רוצה לשגע אתכם הרבה, נוח בתיבה אומר הגאון מווילנה שהתיבה זה הגוף של האדם, ונוח זה נשמתו של האדם. תסתכלו בזוהר הקדוש על פרשת נוח, כדאי לכם לקרוא את הזוהר, אפילו לא בלי להבין כלום, כמו תוכים. אני זוכר שעליתי ארצה, אני ידעתי עברית מינימלית במרוקו, אז הייתי קונה עיתון, קראו לו שער למתחילים. הוא היה מופיע ביום שישי, הוא היה מנוקד, היה איזה דף 2 דפים, אני לא יודע אפילו מה היה כתוב שם, ואני דרכו, כן, בדרכו קראתי והבנתי בעברית מושגים, ואז הבנתי. היום אני חושב שאני יודע עברית, ברוך השם, יותר טוב מכמה ישראלים, אבל אנשים לא יודעים עברית, הם לא מבינים את ה... אני בזמן האחרון, הרב לירז והרב סגב מעלים לכם, כדאי לכם מאוד, סרטון של 25 דקות פעם בשבוע על כוונות התפילה לפי סדר, אבל זה לא ברמה רגילה, אני כבר מודיע לכם, זה ברמה הולכת להיות גבוהה עד גבוהה מאוד, דברים עמוקים, כדאי לכם, אתם תהנו מאוד מאוד מהידע, לא הידע שלי, מהידע שכתוב בספרים, ואתם תדעו לכוון. כמה אנשים כבר התקשרו אליי אתמול ואמרו לי, מיכאל, תן לנו לנשק אותך, אתה רחוק מאיתנו. הם לא, מה קרה? אמרו, אדוני, אתה מסביר, אני לימדתי אותם אתמול שכל מי שאומר ברוך אתה השם על תפוח חייב לכוון היה הווה ויהיה אדון הכל. בלי זה אנחנו לא מדברים על קומה רביעית, מדברים על המשטח, על הבסיס. ברוך אתה השם
אלוקינו מלך העולם. הלו, מה אמרת בהשם? היה עובר. אז מישהו אמר לי הבוקר, הרב, אני אומר כל בוקר, אני מגלה את דעתי. כן. אתם יודעים מה זה גילוי דעת? כן. הרי אני מגלה, אבל זה מועיל חוץ ממקום אחד. ברכה. שנהנים, לא? קריאת שמע. קריאת שמע. בקריאת שמע חייבים בקום ועשה, כאילו באקטיביות, לכוון. שמע ישראל, אני לא מדבר אתכם עכשיו על הכוונות העמוקות. פשוט. קבל והבא ישראל. השם היה ויהיה אלוקים. אלוקים תקיעו בנו. השם אחד בשמיים שמיים ראש. לא מכוון, לא מלחם מלא כוון אותיות, מה זה שמה, של מם עין, לא אמרתי כלום. לבעוד לכוון את הבסיס. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, אחר כך תריצו, אין לי בעיה. אבל הפסוק הראשון חייבים, אין גמר. יאללה. זה הרב הביא או שזה? אני מכיר את זה לשם. הוא שאל למביא. לא. מצוין, הנה זה הכוונות, כן. כן. הקורא את שמע ולא חיבל ליבו בפסוק ראשון, לא יצא ידי חובתו. בן אדם יכול להיבהל, הוא יכול להיות בן 90, ובחיים הוא לא יצא ידי. מה אמרת? לכן אצלנו בבני ברק, ואני מאמין שגם אצלכם בראשון, אומרים, ברוך אתה השם, הבוחר בעמו ישראל באהבה, רבע דקה, אין מילה בבית כנסת, אחרי רבע דקה, החזן מתחיל, שמה, לא אומרים שמע, אין מילה כזאת. אין מילה, שמע ישראל. שמע בראש מילה, כאילו שמע ישראל. מקבל כאילו מעין צרה או סגול. לא להתבלבל, הרבה לא יודעים. או למשל באהבת. באהבת טעות גדולה. למה באהבת? זה יעני פעם הייתי אוהב. הלו. באהבת מעכשיו מחר. הלו. באהבת, הלו, באהבת. אוקיי, לא אומרים ברוך. ג'מילי תחת הסיר. יש. ברוך ג'מילי לא חסר. אבל ברוך בלשון ברכה ולהודות זה ברוך אתה, לא אתה. אנשים לא יודעים לקרוא, אני מצטער, חבל. אבל בסדר, יאללה. זה שמברכים בחנוכה, על הברכות של הדלקת הנרות בשירה, זה בעיה? לא, אם הוא מכוון אין לי בעיה. אבל לא, לא, שהוא מקווה שהוא מעריך. האמן, הרב עובדיה אומר, כל מילה שבגלל המנגינה מאבדת את המשמעות, הפסדנו את המילה. המרוקאים, נה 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 נה, אלו, מה זה נה נה נה? אבל אתה לא יכול לזלזל. מה זאת אומרת? זה עם עדה שלמה, אמירת דברים כאלה חייבים למצוא את המקור. אבל אני משוכנע, לא רק כמרוקאי, משוכנע שצדיקי עולם במקובלים ידעו לכוון כוונות שאנחנו עמך, אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו מבינים כתר יתנו לך, מה זה? מה אמרת? לא אמרת כלום. זה כמו נע נחמן. כן, לא יודע מה זה נע נחמן, אבל מה זה נע נחמן? כן, אוקיי. בואו חברים מהר, בואו חבל לי על הזמן. וואי. לומר לך, בואו חבר'ה, שאפילו קל שבקלים ונתמנע פרנס על הציבור, הרי הוא כאדיר שבאדירים. אז מהיום, כל רב בית כנסת, ברגע שהוא נהפך להיות הרב, למרות שאתה, אני אומר לכם, אתה לא נהנה מהרב, הוא לא מקובל עליך, תשמעו בקולי, תעזבו את המקום, ובלבד לא לדבר עליו. יותר עדיף, תעזבו את המקום ואל תדברו על אף אחד אחר. אנשים שואלים אותך, למה הלכת? מה קרה? אדוני, מותר להגיד סליחה, לא מתאים לי, אשתי רוצה שיתפלל במקום קרוב. לא מתאים. עזוב, נו יאללה, תהיה עם שכל. מה, אתה לא? אתה חכם, אתה לא? מה קרה? מה יש? אולי עדיף להגיד את האמת, אולי ישתנה משהו. לא.
לא לשון הרע בשביל שאולי ישנה משהו. לא, הם שאלו אותך למה... אני לא טיפש, הבנתי. מה זה לשון הרע? לשון הרע זה נקרא לדבר על השני סתם. כולם יודעים. לא. ההיתר הזה של 3 יודעים הוא לא היתר בשופי. בוא נדבר על ביבי, כולם יודעים. בוא נדבר על גלנט, כולם יודעים. מי לא יודע על גלנט שעזב? כן, מגיע לו, זה וזה. לא, זה חבר'ה, עזבו אתכם. למה לקבל אחריות על הגב שלנו? אתם לא רואים בספרים הקדושים אשרי אדם שהפה שלו נסתם, לא מדברים. רק מה שמוכרחים. אז מה בגלל שיש קול ברמה או קול חי או לא משנה כאן 11 אז זה מותר לדבר חופשי על כולה? ראיתם מה קרה בסקרים? התברר שכל הסקרים מראש תוכננו שיהיו ככה. בסוף בא הקדוש ברוך הוא אומר חבר'ה אני מנהל, לא אתם. אתם תנגנו. שם שטויות, נו ברצינות. אני אמרתי לך למה. אמרת לי מרוקאי שטעה אתה אמרת לי את זה? כן, מרוקאי תהיה בריא. לא יכול להגיד שקרים, אמר סקרים. אבל זה שקר, מה? חבר'ה, תעזבו אתכם לשטויות, נו יאללה. אתם לא על חינם, הגמרא אומרת שהלשון נהנית להוציא מילים מהפה. למה אנחנו נהנים? בוא נדבר על ארז. רימוני, בוא נדבר עליו. כדאי, אתה רואה איזה הנאה כזאתי? תכלס, אחרי השיחה, מה יצא לך? כלום. סתם אכלת את עצמך, בשביל מה? אז אמרת עליו ככה, אמרת עליו ככה, מה אמרת? שחרר לחץ. לא שערי לחץ, אנשים יושבים לעשות ג'עלה, אני לאכול גרעינים כאלה. כן, מדברים, על מי אתם מדברים? בסדר, השכן ההוא, ראית איזה אוטו, הוא לא שילם מס. לא, ואתה נהנה כאילו. הנהג המאגי בגיהינום, כל המצוות שעשית עברו אליו. זה לא משחק. כאן כתוב בספרים, אין כאן חוכמות. אם תסתכלו בזוהר והכל אתם תרעדו. בשביל מה לדבר על מישהו אחר? עזוב אותי בשקט. בשביל מה? שלא הולכים אליו. כן? אבל זה יומי, לא שנתי חודשי. אני לא יודע, אני לא הייתי שם, אני לא יודע. קדימה. אדם לא טוב לו בבית כנסת? שיעזוב. לא בעיה. כן. איפה אנחנו? על הציבור הרי הוא כדי דאומר ובאת אל הכהנים מהלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם. אומר לגמרא מיד וכי תעלה על דעתך שהאדם הולך אצל שופט שלא יהיה בימיו? מה זה ללכת לשופט בימים ההם? מה עובד הבזעת ימים ההם? זה ימים ההם מה? הגמרא אומרת אין לך שופט אלא שהיה בימיו ואומר אל תאמר מה היה שהימים הראשונים היו טובים מאלה. לענייננו עד כאן למדתי איתכם היום שמה? שבן אדם חייב לדעת שאם אדם מקובל בחברה בעד בית הוא הוחלט שהוא הבעד. אתה אומר, שמה, הרצפה מלוכלכת, המעלית לא עובדת, הוא לא עושה עבודה. לא, אתה יכול יותר טוב, תציע על עצמך בזה. בשביל מה? בשביל מה לקבל אחריות? חזן, אתה יודע יותר טוב מאוד להיות חזן יותר טוב ממנו, אז תעלה. מה הבעיה? הרבה אנשים נהנים יותר לדבר על האחר, אבל הם עצמם לא יכולים. השבוע הייתי בבית שמש, היה לנו ברית, נולד לנו נכד שבוע שעבר, והיה ברית, בסדר, ואז אמרו לי, בשבת הברית היה, אז אמרו לי, ואני קיבלתי עונש, כי הייתי חייב ללכת לבית שמש, אני לא יודע אפילו מה זה, אני בחיים לא הייתי בבית של הילדים שלי, אז הלכתי לאחד מהם, אצלם, נתנו לי דירה וזה, אמרו לי, הרב תקרא בתורה. למה? מה עשיתי? לא הכנתי, הוא יודע את אותו ממני, למה שהוא לא יקרא, הוא יקרא. מה הבעיה? זה לא להביך בן אדם? כל הכבוד, אבל למה? הוא מסכן הכין, סידר. אני אמרו לי, תדרוש כמה דקות מפני ברכו. אז הכנתי את עצמי מראש, אני יודע, צריך להגיד כולם בני תורה, ברכים. אז הכנתי רבע שעה, לפני ברכו, הבנתי. אבל זה לא, מה פתאום? יש כאן רב, יש כאן גבאי, יש כאן הכל. למה כל הולכים יודעים לקרוא בתורה? מה זה קשור? לא, זה שיקראו מה שהם רוצים. עשינו פעם אחת שיעור של אברכים.
אנחנו לא יודע. נבין משהו? לא יודע. אני שואל שאלה לא יודע. לא יודע. יכול להיות שכן. לא, יכול להיות שלא. אני אגיד לך למה. כי הם מתחילים איתך ישר בכיתה י'. באותה כיתה ב'. עכשיו זה ראשי הסכמות. נגיד דוגמה, יגיד לך, נת ברנט דהיתרא, מותר או אסור? שהוא עדה נת ברנט. אני אומר לך מה עכשיו. מה זה אבל? מה זה בכלל? נותן טעם, נותן טעם. בואו חבר'ה. השיעור האחרון שקראת, כן. זה ספר דברים. כשאדם הולך אצל שופט, וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל שופט, שהוא לא בימים ההם? לא יהיה בימיו. נו בדמה, מה אני יכול לקחת דבר עם מתים? הוא כבר מת, השופט ההוא מת. גזר בי, מה אני אעשה? הישנים הלכו. לא, השופט לא מתאים לתקופה. לא, זה הכוונה. זה לא על בג"ץ. בלי שטויות. לא, שאתה עולה לשמיים... חבר'ה, בוא, אל תשגעו אותי. מה שכתוב, זה נקרא וכי יעלה על דעתך שאדם יהיה אצל שופט שהוא לא בימים שלי? אני אקח שופט שהיה ב-1961 והיום אנחנו 1985. סימן שאדוני כל הרמה נמוכה שלו של היום הוא בעיני השם יתברך כמו הגדול הזה שהיה פעם. זה הכוונה. אבל השופטים היום עשו להתקרב. אני לא אמרתי כלום, אתה עכשיו שואל שאלה חדשה. אתה שואל שאלה אם מותר ללכת לבית דין או דווקא לבית דין רבני או לבית זה. שבוע הזה שאלה אותי גברת אחת שאני מגרש אותה, אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, לפי השכל ההגיוני ללכת לבית משפט. אז הם, איך אומרים בעברית של היום, ינקנקו אותו. הכוונה, יראו לו מפה, להשאיר ילדים בלי לאכול. אם הוא ילך לבית דין רבני, יכול להיות שעברו לקראתו. אני אמרתי, אני לא יכול להכריע לך, תלכי לרב גדול שהוא יכריע לך. זה אברך שאמר לה, לא, אני לא מסכים לשלם מזונות. זהו, יש לה ילד אחד וילד אחד צריך לצאת כל רגע. מה עושים? לא חסרים בעיות, חבר'ה, לא חסרים בעיות. בואו. לא מסכים? קדימה. מאוד למצוא משהו יותר טוב, לחתן אנשים. לא שומע? הייתם עושים מקצוע יותר טוב לחתן אנשים. לא. אני מעדיף לגרש שלא יסבלו בהתקף לב. למה? הוא עושה להם הדרכה סטנית. בואו נתקדם. חברים. קדימה. שמעו. אברהם אבינו, אני קורא לכם משנה בספר היצירה. הנה אני קורא לכם משנה מספר היצירה. אתם יודעים, אז למה בואו נעשה לכם את זה בהפוכה. תסדר את המכשיר הזה. בוא, היום אנחנו לא המון, אז יהיה לנו יותר קל אולי להסביר. היום. הלוואי עלי כזה לוח. וואי, איזה לוח. תשמעו, כמה צורות אותיות אתם מכירים? 20 ו... א' וג'. ארז, אתה רואה מכאן נשמה? א', ב', ג', ד', 50 צורות יש. את זה אתם מכירים. נקרא לזה מספר אחד. אפשר לשאול שאלה לפני כן מה שנייה, דפוס. 2. מה זה פונטים? אתם מכירים עוד צורה של אותיות? דפוס, כתב. דפוס. זה דשרק. שורי. אתם מכירים עוד צורה של אותיות? שורי. אטבש. אלבם. אלבם. כן. כן. הבנימי. אטבש. שנייה. אלבם. זה הראשונה לאחרונה. ויש שם נפתף. אטבש. אמרתי אטבש. זהו, אין עוד. ועוד. עוד? בטח. יש עוד הרבה. יש אחס. אחס ורוס. אחס. מה המרחק בין האותיות? 7. א' עד ח'. כמה זה מח' עד סמך? 7. ב'. מה במילה ט'? מה יש אחרי סמך? עין. עין. בתא. האותיות. סך הכל יש 22 אותיות. ואתה צריך לדעת איך השאלה היא עלש עלינה דקתמרק לה. למה אני צריך את כל זה? מה הם רוצים? מה לא טוב בזה? זו השאלה העקרונית שאם תדעו אותה יהיה לכם הרבה בהבנה. אתם יודעים למה הדבר הזה קיים בעולם? למה ללשון קוראים לשון? ללוש.
ללוש. מה הוא לש? האוכל. את המילים, את האותיות. איזה אותיות הוא לש? איזה אותיות הוא לא לש? שונות לשמים. הכל הוא לש. גרוניות. הכל עובר דרכו. שפתיות. ראשוניות. חיכיות. שיניות. חיקיות, שניות, ראשוניות, אין גם. שפתיות. הוא רשם שפתיות. יש עוד משהו שאני לא יודע, יש 5. ראשוניות. גרוניות. גרוניות, שפתיות, חיכיות, שיניות, לשוניות. חיכיות, לשון. גרוניות. עד שגרוניות עשינו. לשוניות. לשון. לא, לשון עצמה. למה לא? אולי. לא, איך אתה אומר לה לה לה? גמרנו, שלום, את זה הבנתם? כן. לכל אחד ואחד יש אותיות שרק דרכם יכולה לעבור. תעשו שין בלי שיניים, אני אגלה לכם. תשמעו, את זה ראיתם? שפתיות. הבנתם? אתם יודעים מה זה המילה הזאת? בתישה, כן. זה מכה. נותן מכה. כמו מהחסד לגבורה. נותן מכה. הרב יהושע? אתה יודע מה זה בתישה נשמה שלי? מכה. מכה. כמה יש לכם בגוף כאלה מכות אתם? 3. בעולה. אין, האיש הזה הוא גאון. אין, זה בעיה, הוא מה, גאון. לומד בישיבה זה? הוא גאון, הוא חתיכת סוט שלא מאבד טיפה בלי עין הרע. יש לנו בגוף 3 מכות לכל אחד. ארז, אתה איתנו נשמה? בדקתי אם זה נכון. מה? 5. יצא 5 לשוניות? גרוניות? איך בדקת? לא. מה גרוניות, האחרון? לשוניות. מה זה של לשוניות? חיקיות, זה לשוניות, יש אז חיים לשוניות. צדק. כן, ודאי. אוקיי. רק בדקתי שזה לשוניות. אוקיי, נשמה. חיים בתישה זה מילה ככה, שנייה אני אעשה. ואתה סמוי, בתישה אני נותן מכה, אני בוטש. הלשון בתישה. בוטשת כאן, ואז היא מוציאה את האות. אם הלשון לא תרד על ה... איך קוראים לזה בעברית? חך? כן, זה, איך קוראים למשטח הזה פה? סנטר. חך. לא בחוץ. סנטר. לא, אתם לא שומעים עברית. הפנימי. זה פנימי. לא. לא, זה פה. איך אולי? חך. חך זה אם למעלה. הוא לא מרביץ לחך, לא תצא המילה. איך זה למעלה? וגם למטה. יש חך עליון, דוקטור, יש חך עליון וחך תחתון. דרך אגב, סתם בשביל לא לשגע אתכם, הבל, כמה זה הבל? 37. כפול 4? 30 כפול 4, 120. 148. קמח. נכון. אז קמח זה 4 הצדדים של הפה, יש כאן הבל ימני, הבל שמאלי, הבל תחתון ימני והבל תחתון שמאלי. תחלקו את הפה בדמיון, לא לשגע אותי עכשיו עם המטחנה. תחלקו, תראו הבל, עוד דקה אני אסביר לכם. בואו נתקדם כאן, בתישה. מה זה אמרתי לכם בתישה חברים? מכה. איזה מכה ראשונה יש לכם בפה? הלשון. שהלשון מרביצה לחך הזה ומוציאה את הגימל, את הישין, את הדלת, לב שלכם, איך הוא פועם? מכות. נותן מכה, יוצא עוד דפיקה. אבל אם חד ושלום הלב בעייתי, טק, אתה מתחיל לשמוע אותו, לא קרדיולוג, מהר, חד ושלום. הבנתם? זה נקרא אחד כנגד הנשמה, עליון. נפש רוח נשמה חי יחידה. אחד כנגד הלב זה רוח, ואחד הבהמי שאנחנו מולידים ילדים. נפש. אם לא יהיה הברית מילה ייתן מכה לצד השני, לא ייוולד ילד. עד כאן הבנתם? אטבש זה חיכוך מאוד לאט. תרשו לי למחוק, את זה אתם כבר יודעים, נכון לשמה? אתם יודעים צדיקים את זה? כן. אני עכשיו רוצה להגיד לכם חידוש ענק, תחשבו עליו ואחר כך תדברו. אדם הראשון במוצ"ש, מה הוא עשה? לקח 2 אבנים
חיכך אותם, ויצא ממנו אלי אש. כיתה א' לא משתנה, הכל בסדר. היה חושך, לקח שתי אבנים, עשה להם ככה, יצא אש. זה כיתה א', זה פשוט. עכשיו בואו תשמעו אצלי. תשמעו. מה זה אותיות? מה זה אות? זה כלי. מה זה אבן? איפה שכתוב בתורה אבן, הפירוש המילה אבן, חזרה. אבל העומק זה אות. אבנים. אבנים שלמות תבנה לך. על המזבח נאמר. תעשה מזה אבנים שלמות, אל תעשה לי כרבעי אבנים. בא הזוהר ואומר, אל תיבהל. האבנים, הכוונה, קח אותיות בצורה שלמה, קחו את האות ה' יפה, ככה הקופים. אל תכתוב לי ככה וזהו. הלו, יש לה אותיות. עושים ככה, חווה ומחברים. אני לא יכול לחרבש. לא. לכל עוד יש לה את הלכתחילה שלה, י'. יש כאלה כותבים י' כאן, נגיד א'. יש כאלה כותבים א' ככה. זאתי בעיה בהלכה, חסר לה י'. חסר כאן י'. זה הרי שתי י' עם ו'. אדם שעושה בלי אלה, זה כשר, אבל בדיעבד, יעני חזרת בעדק. איפה זה עושה? ומה הכוונה עושה? כותב. סתם, כשאני כותב בבית? לא, אתה בא לכתוב מזוזה. אתה בא לקנות תפילין, אתה אומר לו, תשמע, זה, איך אמר, אחד אמר לי, הרב קניתי ספר תורה. כאילו, מאיפה? הוא אמר, מירושלים. לא היה נעים להגיד לו שגם יש גויים בירושלים. שתקתי, אני לא נעים לי. רואה את הכתיבה שלו. בדיעבד. זה בדיעבד. השבוע התקשר אליי מישהו, שלום הרב, תשיג לי ספר תורה. אמרתי לו, בכמה כסף? אמר 120 גג. בלי ארגז, בלי... אמרתי לו, גם בלי מסיבה ובלי בעל קורא? הוא לא הבין, בטח. אמרתי לו, נשמה אלי, אני לא מתעסק, זה לא הרמה שאני מתעסק. כי זה, אני יכול לשלוח לך בוואטסאפ 1,000,000 ספרי תורה. אבל פשוטים זה ברמה רדודה. אמרתי, שלח לי משהו ברמה גבוהה, שלחתי לו. כאילו זה עולה 220. משכנתה. עוד תקנה, בשביל מה לך? למה לקנות? הוא רוצה אלוהי נשמת. ריבונו של עולם, בשביל מה לקנות דבר שיצא פעם בכמה חודשים בשביל שתי ברכות? קחו גמרא ויקרעו אותה מרוב לימוד. אבל זה דעותיי האישיות עזו. אדם שלוקח א', זה לא אישי, הרבה אומרים את זה. אבל מה אני אעשה? אני לא קניתי להורים שלי ספר תורה. לא צריך. לא. אתה לא עושה עליהם סעודות גם. מדהים, אין מקום. אתה ב' לפי ההלכה היא צריכה להיות ככה מרובע. פה יש כאן קו, כי היא אומרת אני מקבלת את היניקה מא'. בא בן אדם עושה לך אותה ככה. הלו, זה בדיעבד. אבל אז אני לא בא ללמד אתכם ספרות עכשיו. מי שרוצה ללמוד ספרות, אני אלמד אותו אחר כך. עכשיו, אז מה זה אבנים שלמות? האותיות שיהיו שלמות. גמרנו? בוא שנייה. איזה תענוג שמוחקים בקלות כאן. יאללה. רב, אם היה לך עוד לוח כזה, אז לא היית צריך למכור. נכון. אבל אני לא צריך פה, אני לא אנהל פה זה. רבנו, יש מבחינת הקדושה הבדל בין אותיות דפוס לאותיות בכתב? ברור, לזה קוראים כתב משיטה, ונגיד השירותים. כן. מותר להכניס... לא. בדפוס, אסור. בדפוס זה בעיה. שני כיסויים. אפילו וזה יהיה ספר חילוני. אבל אתם מושכים אותי לחיפה. יש הבדל בין המקום שיושבים עליו, איך קוראים לו? אסלה, לבין מחוץ לאסלה. כן. אבל עזבו חבר'ה, עוד שגעות. אבן. אתה לא עושים את הצרכים, אתה יכול גם לשמוע שיעור תורה. אבן. אז מה זה אבן אמרתי לכם? הלו. ארז. אותיות. עוד שלמה. מילה. עוד. האדם הראשון לקח אבנים ושחק אותם. לקח אות ועוד. לקח אות כדוגמה א', סלם ותשע. שחק אותה אז עם ת'
ואז יצא ניצוצות. יצא לו הדבש. חשבת על זה? חי! מעודוש. חשבת על זה? למה דווקא א' ות'? לא סתם, אני בחרתי, הוא לקח ג' וי'. לא משנה, מה? שמשך אותם. הגיעו לאלה כאילו. אני לא מבין בפועל מה הוא עושה פה. הגיע לצד ימין הגיע. באמת מה הוא עשה? לקח אבן מרחוב רבי עקיבא ואבן מרחובות ועשה כך. כיתה ג' כיתה ג' הוא לקח אות, התחכך, אתה מתפלל כל יום? גם בשבת. אתה אומר תיקנת שבת רצית קורבנותיה. מה זה תיקנת שבת? יאללה, עמדת אותה באמצע. עמדת אותה באמצע. תיקנת שבת זה תשרק. תיקנת שבת רצית קורבנותיה, ציווית פירושיה. אל תשגעו אותי, מה? זה כנגד א' ב'. מה? במוסף. במוסף של שבת. אני אמרתי לך איפה זה נמצא? שאלתי אותך מה זה? אז מה, זה כל האותיות? בוא, חבר'ה, בוא, אני הבעיה. אני הבעיה. אם אתם לא יודעים את הכיתה א', אז איך אני מגיע איתכם לג'? זה לא בסדר. כל אות יש אור ישר, אור חוזר. זהו, סליחה, אני טעיתי, אני הולך ללמד אתכם בצורה יסודית. סליחה שאנחנו מאכזבים אותך. אין לי בעיה נשמה, אין לי בעיה, הכל בסדר. רק שיש אהבה ללימודים, הכל בסדר. אור ישר, אתה לוקח כדור, זורק. מה קורה הפינג פונג עושה? חוזר. פעם למדנו שזה בספירות ככה. ככה. כל דבר בעולם, הקדוש ברוך הוא מוריד לך את הברכה ואת השפע, ואתה מעלה את התפילה שלך. פה הם מתנגדים ביחד, זה נקרא אור ישר ואור חוזר. זהו. כל העולם ככה בנוי. אלוקים ברא כל דבר בניגוד. כמו גבר, אישה, יש ביניהם מה שאתם קוראים לזה קצר או האוויר, לא יודע איך זה קוראים לזה, ואז יש הולדה. גם בחיכוך בין הבעל לבין האישה יש הולדה. ההולדה חייבת להיות אך ורק דרך מפגש. תפגיש מה שבא לך. אותיות יהיה. תפילה א', ב', ג', ד' זה בהורדה. וגם לכן אותיות, אל תיבהלו, אדם, אבל תעשו לי טובה, לא לשגע אותי, לא לנסות לשגע אותי. אדם שהאותיות שלו הם עד כ', א', ב', ג', ד', עד כ', הם הולכים ועולים, הם ישרים. למד, מ', נון הם הפוכים ממנה. יורדים? שמה זה אומר? זה אומר שיש כאילו צד אחד זה רחמים, זה הרחמים, זה נתינה וזה הדין. בוא, אל תכניסו לי מילים בפה, כי יש לי בעיה עם זה. זה, גם אשתי מנסה להכניס לי מילים בפה, ואני לא נותן לה. זו בעיה גדולה מאוד, זה מסכסך לי את כל הזוגיות, אבל בסדר. תשמעו, זה, אתה יודע כמה זמן לקח לי להכניס לאשתי בראש, שאני מדבר בשם עצמי בלבד. שאני אומר לך, אני לא אוהב אורז, פירוש אני לא אוהב אורז. את אוהבת, זה זכותך. את לא חייבת לי כלום, אתה רק עושה לי טובה שאת לא בורחת מהנישואים. זהו. זה לא כלום. מה, אני אקבע לה איזה בגיל ללבוש? היום היא באה אליי, בעלי הציעו לי לנסוע לחו"ל. זה היה לכמה זמן? 4 ימים, זה לא מקבל לו שבועיים. לא, הוא סליק על אחר. תלכי מה, בורחת ממני, תלכי תהייני לא מדהים. אם יש לך כסף והכל. למה לא? חבר'ה, אז יש אותיות שהן לכיוון מטה, א', ב', ג', ד', זה נקרא אור ישר, ויש אותיות חוזרות. ראיתם פעם רחוב שקוראים לו דו-סטרי? כן. מה אתם מבינים? מתי תאונת דרכים השם ירחם יכולה להיות? בדו-סטרי שדאון טל בעזה עם ג'באליה, טל, לחיים בו מאמן. הבנתם? לא. הבנתם? אבל לא באור ישר אין בעיה. עד כאן הבנתם? אז הנה אני מסביר לכם. למה צריכים אטבש? בשביל למה לא? גמר.
עכשיו אוקיי, בואו תנו לי להסתכל שנייה ולהגיד לכם, אני מעוניין להגיד לכם עוד דברים. את כל זה הבנתם? הבנתם את הצורה של האותיות? זה 7, זה א', ת'. אטבש, הכוונה, מה הכוונה אטבש? ראשון ואחרון. אבל לא. למה לא עושים את זה? חבר'ה, אולי אני טועה קצת, לא אמרתי לכם. את, בש. שאני אומר לך א', זה כאילו אמרתי לך ת'. ככה זה, כן. שאני אומר לך ב', זה שין. בוא ניקח את המילה ארז. אני סתם אוהב אותו, בגלל זה אני מזכיר אותו. קחו את המילה ארז. זה ת'. הנה בדיוק, אתה גאון אתה, אני חולה עליך. לא, הוא כבר הבין את המנוע. ב'. הנה, כן. הנה, אני אכתוב לכם את הארז. בואו תגידו לי את האטבש שלו. ת'. א' זה ת'. ב'. ר' זה ב'. זה לא יודע. וזין. לא יודע. צריך להיות איזה עוד באמצע שם. שיהיה סמך. קחו זין מאחורה, כאילו מהבסוף. ת'. לא זוכר, אולי עין, סמך. אז אם יבוא מישהו ויגיד טבע, זה ארז. זה ארז. אבל קודם כל זה לא ב', זה ג'. מה? למה? נכון, הוא צודק, שין זה ב'. סליחה. גם אין לנו בעיה. זה משנה את כל המשמעות שלו. כן, אבל הרב ארז, הבנת את הרעיון? זה הרעיון. אותו דבר באלבם. אלבם, שימו לב, אלבם זה אותיות שאם אתה אומר א', אז זה כאילו אמרת ל', אמרת ב', כאילו אמרת מ', אמרת ג', מה יש אחרי מ'? נון. אמרת ד', כאילו מה יש אחרי נון? סמך. אתם מבינים את הראש שלי? זה בסיס לדבר שקוראים לו ענק שבענקים. מה זה נותן אבל? עוד דקה, אני הסברתי. אני עכשיו הולך לגלות לכם את הסוד. זה רלוונטי לקמעות. איך אני חולה על ארז, איך אני אוהב את ארז. ארז, למה לא הכרתי אותך שהייתי צעיר? תשמעו, יש דבר קוראים לו, אל תיבהלו, לא ניבהלו. במזוזה זאת עוד שבועות אחרי. צירוף. אני רוצה, תדעו לכם, שכל מילה בעולם, אני עכשיו מלמד אתכם דברים ענקיים של כיתה י"ג, לא כיתה א'. אני רוצה להוציא מהפה מילה, והמילה היא לא טובה. נגיד דוגמה, פרעה. והמילה הזו משפיעה לא טוב. לרעה. אני יכול להפוך את הפרעה הזה למילה טובה? כן, דרך אטבש, דרך אלבם. אתה מבין? הפה נגיד סתם, יצא ט', זה יצא, אני יודע מה י', זה יצא, ואחר כך אתה משחק איתו עוד עד שמגיע לך בסוף טוטל, מילה טובה. לזה קוראים צירוף. אתה רץ עם זה עד שיצאת לך... אבל זה לא פשוט, זה מומחיות של מאות תרגול עד שמוצאים את זה. כן, נשמה. אם ב5 עשינו קפיצה של 7 כל פעם, נכון? איך? נכון, באלף ח' סמך. אז כאילו, בכל האפשרויות שהרב אמר שיש עוד הרבה אפשרויות. כן, אז אפשר לעשות ברור. קפיצה של 3. נכון, אמת. גמרנו. אגב, במבחנים פסיכומטריים יש סדרות. נותנים לך ואומרים לך מה... נכון. גמרנו. עכשיו... יש עוד אחד שלא אמרתי לכם, שהוא חשוב מאוד. מה שעה חברים? 9. אז נשאר עוד 5 ל9. הנה בוא, אני אגיד לכם מילה ואני אשחרר אתכם. הלו? לא, הוא גם נשוי. אני גם נשוי, ואשתי אמרה לי, חסר לך שלא תסדר את השולחן הערב, כי מחר קצר, הכל בסדר. אז אחרי זה ב'. חבר'ה, יש דבר שקוראים לו, זה הפרשים. תסתכלו עליי. אב"ם. בית מ'. היה כבחה. ג'. היה כבחה? איך אתה יודע? זה 10, 1, 10, 100, 2, 20, 200, מה יש אחרי רש? שין. שין 300. כן, שין 300. 3, 30, 300. תסתכלו עליי. אני רוצה לגלות לכם סוד ותלכו הביתה.
אייק, בחר, גלש, דלת. אני יכול להמשיך איתכם, אחרי למד, מם, שין, 400. תו, גמרנו. וכו'. בואו נחלק אותם יפה. ואז מה, ואחרי תו... הכל רגע עוד שנייה, הכל, לא. מה קורה אם עכשיו... חב סופית. הינך. יש חב סופית, זה 500, נון סופית. כמו השמיים. אייק, מה זה, זה נקרא אחדים. זה עשיריות, וזה שלום. עכשיו תסתכלו על אין לי כוח לכתוב למטה, כהן, לוי, ישראל. ישראל, עכשיו שנייה תסתכלו עליי, יש לי 100 קילו חיטה. צריך לתת מס. כמה אני נותן מעשר ללוי? 10. 10. כמה לוי נותן לישראל, לכהן? 1. 10. תרומת גם מעשר. 10% מזה. כן. אבל זה עוד תרומה. פעם, יש לי 100 קילו חיטה, מעשר. נותן 10 ללוי, 10 ללוי הזה לוקח, נותן קילו לכהן, תרומת מעשר. ובזה יסתדר. אתם מבינים מה קרה? יש לכם 100 ברכות ביום, 10 ספירות. זה נקרא 100 אדנים. 100 ברכות זה של נפש, היא מעלה לרוח 10 ונותנת לנשמה 1. לכן חייבים 100 ברכות ביום, לפחות שיגיע 1 לנשמה. כמו כהן לוי ישראל. תפסת חיים? הם לא מגיעים. אמרנו את זה. אז אתה כבר יודע, אני יכול להיות רגוע? זה נקרא אייק, בחר, אז תזכו לכם, הנפש הוא 100. רוח 10. ולנשמה 1. אז יוצא שם ברכות. לכן חייבים, עזבו את 100 איש שמתו בזמן דוד המלך ובגללם חכמים תקנו. כתוב בתורה 100 אדנים כיכר לעדן. מה זה אדנים? בבית המקדש איך עמדו העמודים? היה עדן. קיבל אותו. למדנו את זה בשערי אורה. נכון, נשמה. העדן עמדו פה עמודים. זה שיעור שעשה הרב יהושע, אני זוכר את זה. נכון? פה יש עמודים. הבאת את השיעור הזה. נכון, היו פה עמודים 100 אדנים. אז כיתה א' 100 אדנים, הכוונה כמו שהאדנים שאתם זורעים בהם נענע בזה. אבל המילה 100 אדנים זה 100 אדנות. ברוך אתה עמוני. 1, 2, 3, 100. אז כהן פתוק. כהן מה איתו? 100 זה ישראל. נותן לוי... כהן זה הנשמה. יפה אז. כהן זה הנשמה, גמרנו אחרי הנשמה נגמר. דרך אגב, אתם ידעתם, לא לשגע אותי, ידעתם שאם כהן, סליחה, ישראל מתחתן, עמרת, ישראל רגיל עמרת, לא טוב. מתחתן עם כהן, הגמרא בפסחים אומרת, אין זיווגם עולה יפה. כהן זה הינך, זה לא מתערבב. הינך יפה, ראיתי הינך, זה... איך אני חולה עליך? שמעתם את הגאון הזה? הוא אומר לכם, הינך, אין תשמעו את הגאונות שלו. הינך יפה רעייתי, מי שמסביר לי את זה חוץ מיהושע. כל הכבוד, תגיד לי. תגיד לי. אלי, כן, כהן, אבל מה זה אומר? מה אתה רוצה? יאללה. הינך יפה, כל המרוקאים. הינך יפה רעייתי, הינך יפה, עינייך יונים, מבעד לצמתך. חבר'ה, תסתכלו עליי. א', הלו, דוקטור. ט', א' וט' שווה 10. י', י', ב' וח' שווה 10. י', ג' וז' י', ד' וו' י', המה, שלום, איך אני אוהב אותך. אז הה לבד, הנון לבד, חב סופית, כמה זה בחשבון? 500 לבד. אז הנה הינך יפה רעייתי, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם אני הבן זוג שלכם. הבנת? כי לכם אין בן זוג, ולכן כהן הוא ייחודו של השם יתברך.
הגמרא שואלת במסכת קידושין, איך מותר לך אתה הכהן לאכול מהקורבן? מה זה, שלך זה? הביאו את זה לשם יתברך. הקדוש ברוך הוא אומר, אדוני, הוא שליח שלי. כאילו אני נותן לו הוראה לאכול כי הוא שליח שלי. מכאן ראיה שכהן שליחו של השם. כהן מה הוא? כהן יכול לתת שליח. הבנתם? מכאן גם כהן יכול לתת לעבד שלו. עכשיו, אני לא יודע אם שיגעתי אתכם פעם שעברה עם חמאס. אמרתי לכם? בשנה שעברה אמרת. כן? שנה שעברה. אז גמרנו. נחש עם החטא באמצע. כן, מצוין, אז אתם זוכרים מצוין. לא זוכר. הוא לא זוכר, תזכיר. כן, לא, אני רוצה להגיד לכם דברים אחרים, עד שגעו. מה עם החמאס? לא תגיד, מה עם החמאס? שמעו. הוא לא זוכר ממש. הלו. אני זוכר את החטא. לך לך. הלו, תסתכלו עליי. אם לא נוח, לך לך. לך. סתם. שמעו. לך לך מארצך וממולדתך בגדלה, לא, איך כתוב בפסוק? לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ואעשך לגוי גדול. תדעו לכם, כל מקום שכתוב בתורה גדול, מה הפירוש המילה גדול? גדול. אכבר. גדולה. זה ימין. כאן אומר לכם הרב ארז, הוא הוציא את הפסוק, הוא אומר ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, הנה, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך. שואל רש"י, מה זה המילה ואגדלה? אומר רש"י, זה מה שאומרים אלוקי יעקב. סליחה אדוני, יעקב עוד לא נולד, מדברים איתך על אברהם, איך הגיע זה? זה לא יעקב הבן אדם, אולי זה יעקב כמו לא, אז תשמע. כמו רחל תיקון לאה. תסתכלו עליי, אברהם, חסד, יצחק, יעקב. כמה אותיות יש כאן? 5, 4. 9. 12. 13. 8, ועוד 5. שרה, עברתי אחד. רבקה, רחל, 9. לאה, 10, 13. עד כאן הבנתם? פשוט. עכשיו, אם היו קוראים במקום יעקב ישראל, נכון. אז לכן, למה תאמר יעקב ודבר ישראל, נכון? אברהם אבינו, מי גרם לו? אם היו קוראים לו רק אברמיקו. לא, זה רק האתיופים, אברהם. אברהם. זה היה ישראל ולא יעקב. אז זה היה ישראל ולא יעקב. זה הכוונה. חבר'ה, אתם מתוקים. והגדלה שמך זה אלוקי יעקב. למה? אם לא היה ככה היינו צריכים לכתוב כאן ישראל והיינו מגיעים ל-26. ואז זה בעיה. דרך אגב, המילה ישראל זה שר לפני כן. אבל זה עמוק יותר, אז לא אמרנו כלום. מה זה השם של המדינה? גמרא. בואו נתקדם. בואו נראה. איי. גמרנו. תגידו לי, מה פירוש המילה ואת הנפש אשר עשו בחרן? מה פירוש המילים? כן, אבל מה זה בית הנפש? הגמרא אומרת, אפילו כל באי עולם עומדים לא יכולים לתת חיות ליתושון. אז איך אתה אומר בית הנפש שעשו בחרן? ספר היצירה. אומר לכם אברהם אבינו הרי חיבר ספר היצירה. הגמרא מביאה שהיה רב גדול רבי הושעיה ורבא ורבי חנינה שביום שישי היו רעבים. לא היה להם מה לאכול בשבת, האישה פרישדר היה מחובה. אין, לא מדליקים פרישדר. ברו קצת כבשים. הם היו בוראים עגל. שולש. עגל. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא הביא להם, אז לא הביא, אז למה אתה... לא, אבל תודה רבה לך, אבל אנחנו רוצים לאכול שבת. הוא לא רוצה רבי. כאילו, אתה בורא משהו, כאילו אתה אומר, אז נתחיל לברוא כולה, לא צריך אותה. אבל איך הם יכולים לברוא דבר כזה? ספר היצירה. תשובה, הם יכלו לברוא רק דבר אחד, אי אפשר לברוא. דיבור.
אפשר לברוא, אני יכול ללמד אתכם איך עושים גולם. אני לא צוחק. מי שרואה בספר היצירה, והוא ירא שמיים ברמות על, הוא יכול לברוא. אתה מבין? אבל מה אני לא יכול לברוא? לא אני ולא אחרים. נשמה זה דיבור. מה זה דיבור? מה ההבדל בין בהמה לאדם? הדברת, המלל. למה מרביצים בחבטה ביום האחרון של סוכות? תרצו לא תרצו, הכל מתחיל בזה ונגמר בזה. כמה בן אדם הורס את הבית שלו בגלל זה. אין לו טקט, אין להם שכל. יש לי זוג שדיברו איתי, מקודם התקשרו אליי. אמרו לי ככה, שלום הרב, שמענו אותך שבוע שעבר בבית שמש. נו, מה אתה רוצה? רוצים לבוא אליך לטיפול, אמרתי להם אני יתום, לוקח כסף. לא יחשבו בחינם. אמרו לי כן, אין בעיה. מה הבעיה? יש לנו ילד בן 13 וחצי לא רוצה ללמוד. 14, לא? עוד מה אני יכול לעשות לו? לא, שמענו שאתה יודע לדבר איתם וזה. זהו, הבאמתי טובה, מכבד לי. עוד כמה שקלים לכיס. תשמע, חיים. עוד דקה אנחנו מסיימים. אז מדברים. בסוף האמא נכנסה, תראה, סליחה גברת, איפה האבא? האבא לא נמצא, איפה? הוא לא בתמונה. היא אומרת לי, הוא לא גר איתנו. מה זה, מה? ואבא לא גר מאיתנו. הם לא גרים בבני ברק, אלה באים מאיזה עיר, אני יודע מה, יישוב, שומרון, אני לא יודע מה יש. האבא לא גר איתנו, אלס, מה יש לו? היא אומרת לי, האבא אמר, אם אני לא מסכימה לעבור לגור בעיר מסוימת, אז הוא לא כמה שנים ככה? 11 שנה הוא הולך ביום מוצאי שבת, חוזר ביום שישי. כל השבוע, כמה יש לכם ילדים? 8 תאונות דרכים. ואחד מהם בבעיה מאוד לא נוחה ולא נעימה. אז הילד אומר לי, הרב, אני לא אוהב גמרא, מכיתה ד' שהתענו גמרא, אני לא נמשך לגמרא. אני אמרתי לו, אתה יכול לברך אותי נשמה? בכלל שאתה מחזיק מעמד עם כיפה במצב הזה? זה לא פשוט. לא, זה לא פשוט. אנשים עושים בו, ככה מגדלים ילדים, ככה זה. חיים. לא, הרבה אנשים לא מבינים מה קורה בבתים. אמרתי להם, למה לא תגרשי? מה, להשאיר 8 ילדים ככה בלי? אמרתי, אבל גם ככה אליהם אבא, מה זה משנה? גם ככה אליהם אבא, מה? ואז האישה בוכה, והילד בוכה, ואז רעייתי שאלה אותי, למה לקח לך יותר זמן? כי יש שעה מסוימת, יוצאים. תשמע, לב לא נותן, כמה שתהיה רע, אתה לא יכול, רואה בן אדם בוכה מולך בצורה כזאת, אתה לא יכול. זה לא פשוט. זה לא פשוט, בן אדם חייב לדעת מה קורה איתו בחיים, איך מתנהגים איתו. שלא תחשבו, אברהם אבינו, קח את הנפש, הוא אמר לסדום, קח את הנפש, את הרכוש, את הנפש תיקח לך. הילד לא רוצה ללמוד, הוא אומר, אדוני, אני לא אוהב לימודים, תן לי היום לעשות מה בא לי בראש. בטח שהוא צודק. אם יש אמא ואבא במשפחה כזאת, גם אני הייתי יותר גרוע ממנו. יופי, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח אם ירצה השם, כי חזקו את השיעור, גם את רבי יצחק שהשם ישלח לו רפואה שלמה, תבואו לשיעור והשם יתברך ייתן לנו הצלחה, אמן כן יהי רצון.